שלום לכולם הצופים, לכולם מי שמתעניין בג'ודו ובספורט. עכשיו אני נמצאת בתל אביב ויש לי רעיון היום עם מיסטר משה פונטי, הוא ראש הארגון הג'ודו בישראל. קודם כל אני רוצה לברך אותך והארגון שלך עם הצלחת הנבחרת של ג'ודו באולימפיאדה האחרונה. כן. האלופים ישראלים בג'ודו זכו את 3 מדליות, 2 כספים, 2 כסף ואחד ארד. כן. תגיד לי בבקשה, איך זה היה? זה היה קשה להכין את ספורטאים ישראלים לאולימפיאדה הזו, ומה היה חדש בהכנה? א', האולימפיאדה הזו גם לכולנו, לא רק לנו, זה היה בערך 2.5 מאולימפיאדה לאולימפיאדה. זה לא אולימפיאדה עכשיו סיימנו פריז, יש לו 4 שנים להתקדם. במקרה הזה של פריז היה לנו 2.5 כי בטוקיו. אנחנו התחלנו שנה אחרי, מה זה היה צריך ב-2020, והאולימפיאדה הייתה ב-2021. ועד שהם חזרו, וזה היה זה מתחילו להתאמן רק בינואר 23. זה היה ב-23 ו-24 התקדם. אבל זה לא רק לנו, זה לכולם. וכתוב, ב-2020 אנחנו היינו מוכנים מאוד מאוד בתחרות. היינו מוכנים מאוד מאוד לקחת מדליות. היה לנו את גימוקי שהיה לפעולם, היה לנו את ביטה שהיה לאירופה, וממש ציפינו לכמה מדליות. ובסוף מה שקרה זה שהאולימפיאדה נדחתה, והשנה הזו שהיא נדחתה בגלל הקורונה, כן? לא בגלל סתם, בגלל הקורונה נדחתה עוד שנה. לנו לא היה איפה להתאמן כל כך. כי אנחנו לא יכולנו לצאת החוצה, ואנחנו לא יכולנו להביא אנשים ספורטאים אלינו. אז האימונים לא היו טובים כל כך. האימונים היו ברמה קצת נמוכה יותר. כי אתה יודע, כדי לעלות רמה אתה צריך להתאמן עם ספורטאים ברמה גבוהה. וזה מה שלא היה לנו. ובאישי, בטוקיו באישי, הגענו פעמיים מקום 50 וגם מקום 7 פעמיים, אבל לא הבאנו מדליה. ואנחנו התאספנו יחד ודיברנו על עצמנו. יש לנו יום אחד נוסף להראות לכולם שאנחנו ווינרים, אנחנו רוצים לנצח ואנחנו רוצים לקבל מדליה. ולכן אני אמשיך, כי זה קשור להראות. כן, בבקשה. ביום האחרון של האולימפיאדה בטוקיו התחרנו בתחרות הקבוצתית. תחרות הקבוצתית שהשתתפו שם רוסיה, יפן, צרפת, גרמניה, כל החבר'ה החזקים היו שם. ואנחנו זכינו מדליית ארד. ובמדליה אנחנו ניצחנו את איטליה, ניצחנו את ברזיל, ניצחנו את, כמעט ניצחנו את צרפת, הובלנו 3-1 והפסדנו בסוף 4-3. אז היה אחד הייתה הגרלה, זה לא חשוב. אבל על המדליה היה לנו נבחרת הנבחרת הרוסית. הנבחרת הרוסית כנראה באה במצב שאנחנו פצועים והם חיות, והם חזקים מאוד. ואנחנו ניצחנו אותם. ניצחנו את הרוסים ב-4-1 או 3-2, אני לא זוכר בדיוק, אבל ניצחנו אותם, זכינו מדליית ארד. זו הייתה מדליה מטורפת, מדליה שאומנם לא היינו כל כך טובים באישי, בקבוצתי היינו מצוינים. ואז נשאר לנו 2.5 להתכונן, ובו היו לנו בעיות של 2.5. ואנחנו עושים הכל כדי להגיע למצב שבאולימפיאדה עצמה נהיה טובים, כי בפתרון הפסדנו, לא לקחנו מדליה, אבל לקחנו ב-2022 بتاعت بس دي تقطع ما كانش بتشيله. فبقى يشيله وارجع كل ده عليه. في خالص في الاولمبياد مش عارف في الاولمبياد باريس كنا بنسيبه بياخد دعم. الفترة اللي عملت عليه لا بنسيبه. يعني بالنسبة للاولمبياد شوية. يعني بالنسبة للإبداع شو الاولمبياد اللي بعرف يعني الاولمبياد المشروع يعني. تاخدها في 6 خالص في هناك. ترجع خد دعم. مش هلاقي خدعة. بفيوتو الاولمبياد بس داخل بس بإزاي موتيفاتسيا تمليوتا ودافع بيجاشي نفسينه بتاع الموتيفاتسيا اللي هو المورمون ينزخ ويفكروا الفترة يسألوا اليابان يتمعنوا خزاك نقعد ناخد شهر يتمعنوا خزاك ويجالوا الموتيفاتسيا بمتصافتهم رأيهم لو ما شوين ولا بيتخوك يعني بمتصافتهم ما شاي عشان زيش بعتم هم يمينوا شو قالوا كذا زوجنا بيصلوا بالفطلة قالوا كذا زوج أخذوا ساكون ساكون خلنا ما كلام يصف كلام يدفين بيصيروا لك هم يشوفوا أفعل كابي عموله بيصيروا بمشاعر بشيلهم شلوش طب بيقولوا شو يخرب الفطلة بلا يدوب بلا ذا بلا كذا بس هكاف خذك بودك إذا مقام مشان إذا شو صدق بس هيداهم بس هكاف بعود متكشف شو زي أفعل لجولدنسكو صار كبير شيء له خلاص بيفسد أما شو نزلوا معه كولا بتصير تزعل كولا ما يتفهم بس صار يفشل شو كولا مين بتريسني فيش عندنا بنات بنات المفترض كمان بخلات المولود بشوط بتصدق سياح إذا مش كلامهم كذا إنما بتريد تقول دبعة خدني ويك ماشوا كيك خسران ماشوا شو لطف لما جالهم الميدالية بترجع ماشوا شو الميدالية بس تكسب دبي طبعا يخطف ميدالية لما يفسد الله تمام وزي لطف وزي ما شايفانتي شيء كمان שבאמת הן עשו קרבות עד הגמר את ענבר ורז במשקל הכבד במשקל 78 שהם היו עד הגמר אבל היו מצוינות בגמר הם היו פחות טובות ולכן הם הפסידו זה חבל אבל זה לא יקרה בפעם הבאה כי אתה לוקח את זה, אתה יודע, זה כמו חיל האוויר אתה עושה מבצע ואז אתה חוזר ואז אתה בודק את עצמך, מה עשית, מה לא עשית, האם זה היה טוב או לא טוב, מה אני צריך לעשות בפעם הבאה. אז זה תחקיר, זה כאילו, אני עושה מין תחקיר כזה, שמה לא עושה. וזה מה שהבנתי, וזה לא יקרה בפעם הבאה. כי אני יודע שהן הולכות לצה"ל, לא הולכות לכסף ולערב. וגם שלוש מדעת, מה שהרבה מדינות לא עשו. ואנחנו מדינה קטנה, ואין לנו הרבה עם מי להתאמן. אנחנו צריכים לנסוע ליפן, אנחנו צריכים לנסוע לצרפת, גרמניה, כל מיני. אבל פה בארץ, רוצים לעשות את זה, אבל אין להם את המעטפת שכאילו עוד ספורטאים טובים נמצאים, והם יכולים לעבוד איתם, ולא, יש לנו טובים, רק מספר מדדים, וכל פעם אנחנו מנסים לייצר את הטובים האלה שימשיכו לעוד 4 שנים, כבר חבר'ה צעירים, ועוד 4 שנים שיהיו טובים. זה מה שאנחנו עושים. אין לנו 5 בכל משקל, יש לנו 1 או 2 בכל משקל, אולי. אמרת על אבו דאבי, ובקושר לזה רציתי לשאול לך על המצב שלנו עכשיו במדינה. המדינה שלנו במצב מלחמה. במצב קשה, ובקשר לזה, איך ארגון הג'ודו וג'ודוקאים וספורטאים בארץ, זה מפריע לפרוצס, להכנה Allo fiot ba kabaot. Okay, kabaot راح نقول الموسيقى. أما الشيء هذا الاثنين مش عارف شيء. تم الخضار كم عزي تم الخضار. كم؟ عكشاف يشمل خمار دولار يوتيل. لا والله كله يشمل خمار. لا ترى شو خوب ومتاعي. 500 تيلين وأف خلوبات. ואולי פגעו פה בקצת, זה כלום. אתה מבין? זה לא מפחיד לנו. זה לא משהו. מה שפוגע בנו זה שאנחנו לא יכולים להתאמן עם אף אחד. שאנחנו לא יכולים להסתחרות בארץ. כי הם לא באים, לא יבואו. אז יש פה איזה משהו שכאילו אנחנו מתאמנים, אבל לא מתאמנים הכי טוב. ואנחנו צריכים להתאמן הכי טוב, אנחנו צריכים לצאת החוצה. אבל אנחנו יוצאים כשאפשר. כשאי אפשר, אנחנו נשארים בארץ. ולכן יש משהו שפוגע, המלחמה פוגעת. אבל למרות המלחמה, ולמרות שאני יודע שיש לנו חיילים אמיצים בו, חיילים, אין, מדינת ישראל היא אחת המדינות שחזקות בעולם, ואנחנו יודעים את זה. אנחנו רוצים לעשות טוב לחיילים שלנו, רוצים להראות להם שגם בג'ודו אנחנו חזקים מאוד. אנחנו אוהבים את זה, אנחנו נותנים להם את הכבוד שלהם, אנחנו באים, מביאים מדליות לישראל, הם רואים את זה, הם מבינים שגם בג'ודו אנחנו חזקים. וזה מה שחשוב לנו. עכשיו, אין ספק מלחמה, לא דבר טוב. גם הרוסים והאוקרינים עושים לך. זה לא טוב. גם פה זה לא טוב. אבל מה לעשות שהם רוצים להשמיד אותם? זה אומר שהם לא מעניין אותם. הם מוכנים להרוג כל אחד. ילד, ילדה, הם רוצים להשמיד אותם. אנחנו שומרים על עצמנו. אנחנו דואגים לעצמנו שלא יקרה לנו מה שקרה ב-7 באוקטובר, שלא יקרה מה שקרה ב-1973 במלחמת יום כיפור, תראה, אתה יודע, ב-73 תנו מלחמה נגד סוריה, ירדן, מצרים, איראן, כולם. יש לכם בעיות באלופיות בגלל זה, בגלל המלחמה, עם ספורטאים אחרים או ממדינות ערביים? כן, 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 יש לנו בעיה עם זה. יש כאלה שמתחרים אחרי זה, או מנצחים או מפסידים, אז הם לא לחצים יד. והם צועקים שהכל על האור, אבל בסך הכל אנחנו לא מתייחסים לזה. אנחנו לא מתייחסים לזה, אנחנו מתייחסים לעצמנו, שאם מישהו בא, אני צריך לצאת אותו. והכל לא מעניין אותי מה הוא יגיד אחר כך, מה הוא עושה, אני לא צריך לצאת אותו. אני בטוח שלג'ודו בארץ יש הרבה סיכויים גדולים. סיכויים גדולים, כן. אבל אני אשאול אותך, איך אתה רואה אותם? איך אתה רואה? תראה, אני אגיד לך, הדור הקודם היה דור מצוין. ואתה חושב עכשיו, אתה צריך גדל לשם דור חדש. ואז אתה חושב, אתה אומר לי אחד, זה דור חדש, יש 4 שנים. איך אני עושה את זה? אותו דבר כמובן. אני אקח את הדור הזה, ואני מאמין, ואתה לא מאמין שהם יותר טובים מהדור הקודם. שהם יותר טובים מפילופד, שהם יותר טובים מסגימוקי, יותר טובים מכל מיני. יש שם בר שמיאלוב, יש הרבה ספורטאים טובים מאוד שהיו. שהיום הם בני 30, שאי אפשר קשה מאוד להביא אותם למצב שבעוד 4 שנים הם יהיו טובים. אנחנו הולכים לעשות עם ילדים, בני 18, 19, ויש לנו אלופי עולם, אלוף עולם קדטים, יש לנו אלוף עולם באירופה קדטים, במשקל מסוים, יש לנו מקום שני בעולם, בג'וניור, יש לנו חבר'ה טובים, אבל זה לא מספיק. צריך להעביר אותם מהג'וניור, מהקדטים לבוגרים. זה כבר שנה-שנתיים אנחנו עושה, ומהשנתיים אנחנו הולכים אותם רק לאולימפיאדה, ספורטאים. ואני מאמין שכדי כמו שהם היו דור מצוין, הדור הקודם, כמו כל הבנות הן צעירות, אז אני יכול להמשיך עוד. עוד המשנים כמו רז, ואיבד, וגפן פרימו, וטימל מלסון, כל מיני ספורטאיות שהיו טובות מאוד בפריז, אבל היו ממשיכות. הבנים הם כבר הגיעו לשלב שקשה להם יותר. אז אנחנו צריכים לחדש את הדור הצעיר שיהיה בדיוק, לא בדיוק כמו אלא יותר מהם. אני גם יודע שג'ודו בארץ במקום הראשון בתוך כל איגודים. כן, כן, כן. זה... מה אתה עונה לנו? למה זה קורה? במקום הראשון. אני אגיד לך, תראה, יש... אם אני אגיד לך, זה בראש, אבל יש שני פירושים למה שאני אומר לך, ראש, אוקיי. אני יושב ראש, כן? אני יושב ראש מאוד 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 אכפתי, מאוד מאוד חשוב לי, שאתה יודע את זה, למה? כי אני באתי מלמטה. אני הייתי ברוסיה ב-1972, באירופה, בקדטים. הייתי בן 15. זה היה בלנינגרד. לנינגרד זה היה... בסנט פטרסבורג. והג'ודו זה כל חיי. הג'ודו זה החיים שלי. היה לי עסק גדול מאוד, הכל בסדר, אבל בזמן שהיה לי עסק, אני הייתי ספורטאי. לא, כלומר, הייתי ספורטאי לא רע, אבל לא מספיק טוב. למה לא מספיק טוב? כי אלה שאימנו אותי, הם לא היו מספיק טובים. אם הם היו טובים מאוד, כמו שהיום, אז הם ממנים אותי לדרגה שלהם או יותר אפילו. אבל אני התאמנתי והתחרתי והכל, והשתתפתי באולימפיאדת לוס אנג'לס, ב-84. ואני הפסדתי שם. זה היה אחרי אולימפיאדת מוסקבה, שאנחנו לא נסענו, כן, במוסקבה בשנת 80, אנחנו לא השתתפנו, כי האמריקאים לא השתתפו. ב-84 הייתי כבר בין 28, 29 כבר. הייתי מבוגר כבר, אבל למדתי הרבה. ולמדתי הרבה מטעויות שעשו איתי. ואני הפסדתי, אוקיי, בסדר. אבל למדתי המון מה כן לעשות, מה נכון לעשות. לא מה שעשיתי, אלא לעשות מה שעשיתי, אבל לעשות להפוך. להתרכז בספורטאים ולדעת שספורטאים שאני בוחר, הם חייבים לתת הכול. אז אני בוחר אותם גם בראש אחר עכשיו. אני יושב ראש, חשוב מאוד מי היושב ראש, מי השני יושב ראש, ואני מאוד אוהב את ג'ודו, ואני חי את ג'ודו. אז אי אפשר לשחק סתם לבוא, להגיד, אוקיי, מה לך? ואני עוד שבועיים, ואני כמעט כל יהיה בג'ודו. אבל הראש השני, זה שאם אתה בוחר ספורטאי, אתה יודע שהספורטאי הזה, הראש יוצא לו 90%, והגוף 10%. הראש מנצח, לא הגוף. ברגע שאתה מאמין, ברגע שאתה רוצה, הגוף שלך איתן בכל, כי אתה מתאמן את זה. ברגע שאתה יודע שאתה לא רוצה, לא מאמין, הגוף לא שונה. כן, חשוב מאוד למצוא כאלה. כן. רציתי לשאול גם קצת על מצב הסמבו בארץ, ואתם בג'ודו וסמבו מחתירים או משתפים פעולה? לא. מה לא? אנחנו לא משתפים פעולה. אתם מחתירים. אנחנו לא. מחתירים. יש לכם כמו קונקורנציה, לא... לא. אין? למה אני שואל? כי אני יודע כמה אנשים בארגון הסמבו בישראל שחושבים שארגון הג'ודו מפריע להם להתפתח בארץ. יש יש דעתים כאלה, יש. דעות. תראה, אני ג'ודו. כן. אני לא שם. כן. אני עושה הכל בשביל ג'ודו. הם לא יודעים לעשות משהו, הם לא יודעים לעשות כנראה משהו שלא עובד שם. אתה מבין? כן. הג'ודו. הג'ודו יתן לי למעלה. כן. אני אדאג. כן. תמיד הג'ודו ינצח. תמיד הג'ודו יהיה למעלה. תמיד הג'ודו יבין דעת, תמיד בין לפעולה, לפעולה, לפעולה. אני ג'ודו. אני לא... תראה, בוא אני אתן לך דוגמא, אוקיי? היה לי עסק מאוד גדול. אני פרשתי, הייתי מהמנבחרת, כן? הבאתי מדליה ראשונה. הבאתי מדליה אולימפית ראשונה, מדליה באליפות עולם ראשונה, מדליה באליפות אירופה ראשונה, מדליה באליפות אירופה ג'וניור, בקדטים, הכל אני הייתי ראשון. אני הבאתי כל המדליות הראשונות בישראל עם הספורטאי הזה לא מצוות. אוקיי? עכשיו. אני עושה הכל למען הג'ודו. עכשיו, מה שקורה, מה שבמקום אחר קורה, אני לא מתעסק עם זה. כי אם אני הייתי רוצה, לקחתי את הסמבו, תוך יומיים אני הסמבו אצלי. עכשיו אני אגיד לך, משהו שאמרתי, שבגלל העסק שלי, אני סיימתי להיות מאמן נבחרת. פתחתי עסק, העסק שלא מאמן כמעט הגושים, לא כמעט המסכמות האלה. ואמרתי, עכשיו אני אעשה להבית של 15 שנה, לא הייתי בג'ודו. 15 שנה, וכולם פרנטית, וכלום, וכלום. 12-15 שנה לא הייתי בג'ודו. אחרי זה חזרתי. אבל כשחזרתי, לא יכולתי לעשות עסק, מה עסק? לעשות 50% עסק, 50% בג'ודו. כי אמרתי, ככה אני לא אצליח. אני עושה 100% בג'ודו. סגרתי את העסק שלי. זה היה עסק מצליח, תכלי מהרחב. סגרתי את העסק וניסיתי, מספיק לעצמי. לא הייתה בעיה. אני 100% טוטאלי במה שאני עושה בג'ודו. זה הענף שלי. זה מה שלמדתי, זה מה שחינך אותי, זה מה שעשה אותי. פונתי כאחד שתקרא את הערכים האלה, אז אני... תבין שאני... הג'ודו הציל אותי. הג'ודו הציל אותי, אם תקרא בעברית, אז תבין. עכשיו, ברור שאתה צריך לעשות דברים שאתה עושה, כי אתה מאמין בזה. אני עושה כי... אם אתה תביא לי ספורטאי, ואני חושב שהוא מצוין, הוא יותר טוב ממישהו אחר, כן, מישהו אחר, זה לא יהיה. זה זה. שהוא מביא תוצאות, הוא נלחם, הוא קול, הוא יודע שגם כשמובילים עליו במצב הוא ינצח. אלה ספורטאים שאני צריך. אם יש לי ספורטאים שכל פעם פוחד, עולה לזרוע ועושה לי קרב, הוא מפחד, יותר מפחד להפסיד מה שאני מנצח. לכן אני לא עושה 50%, אני עושה 100%. אם אני לוקח את הסמבו, כן? לוקח את הסמבו למשל, ואני ירים אותה למעלה, עד שהוא ייפול. אני לא רוצה שזה ייפול. תודה על התשובה הזאת. עוד כמה שאלות. מה אתה עכשיו מוכן להגיד ולברך לכולם? מי שרוצה לעשות ג'ודו, מי שעכשיו עושה ג'ודו, מי שרוצה לקבל מדליות באחריות... תחרויות. כן. מה אתה יכול להגיד ולברך אותם? קודם כל שאני מברך כל ספורטאי שזה ג'ודו. זה שאתה עושה ג'ודו בשבילי, זה משהו שהוא מאוד מאוד חיובי, מאוד מאוד טוב. עכשיו, ג'ודו הוא לא רק... זה גם ערכים. אתה יודע מה זה ערכים? ערכים? ערכים וכל זה שאתה יודע, שאתה מנומס, אומץ לב, כבוד עצמי, כבוד, תנתק כבוד, צניעות, להיות, לא להגיד אני אלוף, אני זה, צניעות זה, אתה, כולם יודעים שאתה אלוף, אתה לא צריך להגיד שאתה אלוף. כמו קודקס. כן, זה צניעות. ושאתה, ידידו, כמה יתרון שלי. ואני אומר לך שהג'ודו, כן, עושה טוב לכל אחד, כל אחד. באשר הוא כאילו این مبارد چون فهم فیم فهم يبداع ونساء فبالي مكان توب فأنا مفرح كل أنشي بعينه تلدا فأنا مكفى موت شيء مؤمنين شيء يخلين يطعم بيتباجي خلين أو اسمات خلين سجيموكي أو تال رازشلو أو إمبارانيلو أو كم كيرا في أوروبا فيه ديمنا لازم تعرف أوروبا אנחנו צריכים להוציא את זה החוצה ולראות כמה ספורטאים טובים אנחנו יכולים לקבל את זה. ומי שבא לג'ודו, אני מברך אותו מאוד שימשיך לג'ודו. כי ג'ודו זה ענף מדהים. אתה גם בוחן את הכוח שלך, אתה בוחן את היכולת שלך, אתה בוחן כמה אתה מסוגל בראש לעשות דברים, ובסופו של דבר אתה גם חזק. גם מנטלית חזק, ואתה רוצה להצליח, אתה רוצה לנצח, כולם אוהבים לנצח. כל הספורט הזה נולד את זה שאתה רוצה לנצח, ובאותה מידה שזה שמנצח, יש לך מפסידים, אבל המפסידים אף פעם לא הולכים הביתה, הם ממשיכים ויכול להיות שהם יהיו פעם. במצב שהם רק מנצחים יותר. אני מסכים למילים האלה. ותגיד לי בבקשה, מה ג'ודו רק בשבילך? ג'ודו זה חיים שלי. תודה רבה. תודה רבה מיסטר פונטי. הוא היה מיסטר פונטי, הראש של הארגון הג'ודו בישראל, ואני להתראות שוב. למה אתה צריך לשאול? לשאול מה? לגבי הרוסים. כן. אתה צריך לשאול מה אתה חושב על מה שקורה ברוסיה ואמריקה. לא, אני אגיד לך. אותי לא מעניין. לא רוסיה ולא אוקראינה. אותי מעניין שאלה שעושים ג'ודה לא צריכים להיפגע. אלה שעושים ספורט לא צריכים להיפגע. אין גבולות לספורט. אתה לא יכול בגלל שרוסיה במלחמה, אז אתה חוסם את כל הספורטאים של הרוסים. זה לא נכון. לא. וזה בדיוק העניין, שאני בעד, אתה יודע, תמיד אני גם באיגוד האירופאי. ואתה יודע מה היה באולימפיאדה בפריז? הם לא התחלנו, הרוסים. כן, יודע. חשבתי שהם היו ניטרלים ב... לא, הם לא התחרו. לא התחרו בכלל. כן. כי מדינות כמו צרפת או הוועד האולימפי אמר להם שהם צריכים לבחור כמה מספר ספורטאים שהם יכולים כאלה לבחור, כי הם לא היו במלחמה ולא היו בממשלת שביעיות. ויושב ראש הרוסי סולובייצ'יק אמר או כולם, כל מי שנכנס לאולימפיאדה, כי הם התחרו לפניהם. הם התחרו לפני האולימפיאדה, הם היו ציונים. אז הוא אמר, או שאני, כולם באים, או שאף אחד לא בא. באמת, אף אחד לא בא. אף אחד לא היה באולימפיאדה, וזה לא בסדר. ככה זה ברוסיה עכשיו. כן, אין בעיה. זה בעיה. זה לא רחוק מפה. אף אחד לא יודע מתי זה יסיים. נכון. אף אחד לא יודע. גם בוושינגטון, גם בתל אביב, גם במוסקבה. נכון. אבל לא, תל אביב אפשר, תל אביב זה יותר מדי, אנחנו פה והם פה, היום. חמאס אין. אין חמאס, כן. איך נזמנה? אין. זה אפשר להסתדר איתם. למה? כי זה ארגון טרור, זה לא מדינה. אם לבנון היום אומרת, בואו נעצור את המלחמה ונעשה שלום, זה נגמר. הבעיה שזה לא הממשלה של לבנון, זה חיזבאללה. חיזבאללה זה טרור, איום טרור. זו הבעיה. יש ספורטאים טובים מלבנון, לא מחיזבאללה, רק מביירות אולי, אתם יודעים? אתה לא יכול, לא, הם לא ייתנו לך. הם לא ייתנו להם להתחרות בידיהם. לבנון לא מתחרות בידיהם. איראן לא מתחרות בידיהם. עיראק לא מתחתן איתנו. سعودية نص ساعة. سعودية كام؟ سعودية كام؟ אתה יכול להבין מהספורט מי קרוב למי. סעודיה קרובה אלינו, הוא קרובה לרוסיה. הם מבינים. הם קוראים יותר עכשיו אנחנו... אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים, בגמר. באמת, הצבא הישראלי יכול לעשות המון דברים, בגמר. יש בנמעלה אמריקה. לפעמים זה לא שחק לאינטרסים שלהם. האינטרסים שלהם, אבל לא ניכנס לזה, לא צריך... זהו. זה רק בשבילנו. תודה רבה. תודה רבה על הרעיון. אני מאוד מעריך את אבא שלך שבא ומתעודד וזה. כן, הוא אמר לי ש... זה ככה. רציתי לשאול. כן, ובהצלחה לכם, בהצלחה לאיגוד הג'ודו, ארגון הג'ודו, לכולם הולכים שלהם ולספורטאים. אני חושב שהכל יהיה טוב, טוב מאוד, ו...